שלום כולם, אני דוד, והיום אנחנו נשחק במיינקראפט. הורדתי אותו רק אתמול ואני חדש פה, אז רציתי לצלם סרטון. אז נתחיל. ושיחקתי כבר קצת. אוקיי, אנחנו צריכים עכשיו עץ. פעם שעברה כששיחקתי הרגו אותי הרבה מאוד פעם, ואז פשוט מחקתי את השלב הזה, אבל לא נורא, אולי פה אני אצליח לשחק טוב. נכון, אולי פה אני אצליח לשחק טוב יותר. על קריאטיב אני רציתי לבנות פה בית, אבל חשבתי לא צריך, זה לא שווה את זה. אני רציתי משחק הוגן ולא קריאטיב, ואז החיים. אבל הכל יכול להיות, אולי אני אעשה על קריאטיב וזה יהיה טוב. אז נרד, נשבור את העץ. במקום לשבור את הקרח, נשבור את העץ. עוד כמה דובים. עץ דוב. אוקיי. טוב, למה אני... touchdown. בום צ'יקי בום בום בום. איזה מהר עשיתי בום בום בום. צ'יקי בום, וחיים הכי טובים בום. במיינקראפט לחיות זה הכי טוב. אני אוהב את זה כי אני הטוב. אני משחק כמו טוב בעוד ואני מלך. אני יודע שזה לא סתם מגלת. זה משחק קשה מאוד. אני מצלם דברים ושולח ליוטיוב. Open unite. Good. Boom chiki boom boom boom. Bats boom bats boom bats. Boom chiki boom boom boom. Bats boom. Boom bats. Boom bats. Boom. Boom bats. Let it go. Let it go. What the hell is yours? אוקיי, עכשיו אנחנו נעשה לי אוכל, נמצא לנו הרבה אוכל, ושכל יהיה צ'יקי פוקי, הנה כבר מצאתי לי מיטה. אופה, כאן יש. מה יש כאן? מה אני מפחד להיכנס? זאת בת אליי בעצם. או, יש. לא.
טוב, בואו נשחק קצת. אוי. נו, הכל הלך לי מהר, נכון? נו באמת, נו, למה כל כך קשה לי? אוי. העולם פה קשה לא על קריאטיב. נסחה לאינסוף. כן, אוקיי, אם אתם תעשו לי פה בסרטון הזה מקסימום 50 לייקים, אני ובן דוד שלי נעשה ביחד סרטון. אם תעשו לי 100 לייקים, אנחנו נעשה שלישייה. אם תעשו 200 לייקים, אני אעשה על סייבר, ואז אנחנו נעשה על משחקים רעבים, והכל ממש פיקס. אבל בינתיים אצלי עכשיו לא ממש הכל פיקס. אז let's go לשחות. כן, אני יודע שהסרטון הזה מאוד קצר, 7 דקות גג. אז אנחנו בינתיים נחכה עד הלילה פה. אחרי הלילה אני אשן, ואז אני נסיים עם הסרטון. נו, מה אני פה זז ככה? אני גם כבר